שלום כולם, כאן בועז פיילר וג'ורג'יה. אנחנו פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-26 לינואר, יום שלישי. היום הערך בבטולה. מי ששם לב, אתמול כבר התחלנו לדבר על להסתכל על הפרטים הקטנים, וגם היום זה יום שבו חשוב מאוד לשים לב לכל הפרטים הקטנים שמסביבנו. היום מרקורי מתחיל סוף כל סוף לזוז קדימה, הוא גם צמוד פלוטו. זה עושה את המוח שלנו הרבה יותר עמוק, מסתכל לעומק הדברים, באמת רואה דברים מתחת לפני השטח, אנחנו יכולים להיות חדים מהרגיל, וזה נהדר, ואנחנו גם צריכים מאוד מאוד לשים לב למילים שלנו ולמחשבות שלנו ולאיך אנחנו מתקשרים עם הסביבה. הירח בבטולה היום עושה כמה זוויות, קודם כל על הבוקר הוא עושה 145 לפלוטו ולמרקורי, שכבר דיברנו עליהם הרגע, ולאחר מכן גם 145 לאורנוס. זה בוקר שהוא טיפה יותר חסר סבלנות מהרגיל, אבל בצהריים יש לנו כיף של לבט עם משולש לוונוס, שזה באמת זמן שהוא יותר נעים, יותר מספק, יותר נותן לנו ככה הרגשה חיובית לאורך היום, והוא ימשיך איתנו עד בעצם הערב. בערב יש מולות לנפטון, שזה כבר זמן שאנחנו יכולים להיות טיפה יותר רגישים. אנחנו יכולים גם למשוך אלינו כל מיני בני אדם שבעצם הם או רוחניים או מאוד יצירתיים או אמנותיים, או שלחילופין הם זקוקים לעזרה מאיתנו ואנחנו צריכים לספק אותה, אבל לא על חשבוננו אנו. אז לשים לב לזה. כשמרקורי גם נצמד לפלוטו, בעצם למילים שלנו יש כוח, למחשבות שלנו יש כוח יותר מהרגיל, ואם יש שיעורים שאנחנו צריכים ללמוד, אנחנו לומדים אותם באופן עוצמתי וחזק. זה זמן של הנאה קדימה, הכוכב הזה מתחיל לזוז קדימה, ויש הרגשה שאתה בעצם אספת כמה דברים בתוכך, בתוך השלושת שבועות האחרונים האלה, ועכשיו הכל נזרק ממך החוצה. קצת כמו קטפולטה שאספה את המשקל ועכשיו זורקת אותנו קדימה אל עבר מחשבות, עשייה, מילים, ניווט מחדש בתוך החיים שלנו. אז שיהיה לנו יום חיובי, תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.